אבי נגש מנתיבות בן 29. אלכס אילונגה מנתיבות בן 28. רוב הזמן אני ככה דואג שהדברים יהיו סודרים על עצמם, חולצות מגועצות, צבעים, אני אף על הכל. אני אוהב שרשראות עגילים, דבעות והרבה סוואגה. סוואגה זה שהכל ארוך, קצת זרוק אבל יפה. טוב, יש לי משימה. אתם צריכים להתארגן למסיבה. יש לכם 5 דקות להתארגן. צאו להתארגן. ברור שאני הולך לנצח בתחרות, אלכס. למה אתה חושב? יש לך עוררין על כך? למה אתה חושב? אני רואה לכם, הולכים ברחוב וכולם קופצות עליי. למה אתה חושב? אתה מוכן? מוכן? אני מוכן. שוט. יאללה, צודק. אני כבר בחרתי לי, אז תשבור את הראש. זה הדליק אותי. גם זה יכול להיות טוב. אם אתה אומר, אז אמרת. גו, אלכס. בוא נעשה את זה, אחי. כן, שיחקתי אותה. בוא נראה, אבי, אבי, אתה מסכים? זה מבסוט. אני אתן לך את הכל, אתה תשנגן על זה. כל הנסיעה לבית.